ברשות כבוד הרב, מזכה הרבים גדול, בן פרת יוסף. רבי עושה, מרן זכר צדיק לברכה, כמה היה מחבב אותו וכמה היה אוהב אותו. שישיך עוד כהנה וכהנה לזכות הרבים, להגדיל תורה ולהדירה. נמשיך בהלכות פסח. לפני קרוב ל-160 שנה, המציאו מכונה חדשה, שמכונה שעושה מצות, מצות מכונה. זה היה בשנת תפרש יוטט. המכונה הראשונה הגיעה לעיר לייפציג בגרמניה, ועשתה רעש גדול. רוב ככל רבני הדור, גדולי הדור של אז, יצאו נגד המצות מכונה. היה להם כמה וכמה טענות נגד המצות מכונה, שזה אסור לאכול את זה בפסח. היו כמה רבנים שכתבו על זה בצורה חריפה ביותר. למשל, הגאון דברי חיים מצאנז, רבי חיים מצאנז, הוא עשה חרם. מי שיוכל מצות מכונה, חס ושלום יהיה בחרם. עד היום, בקריית צאנז, בנתניה, מי שסוחר דירה שם, כותב בשטר הסחירות, מתחייב לא להכניס מצות מכונה לקריית צאנז, בנתניה, לשכונה שם. הוא עשה חרם. חידושי ערים, יצא נגד זה בחריפות. הגאון אמר שם, הוא היה בדרך כלל כוחה די יתרה, בדרך כלל הוא היה מקל, הוא כתב גם כן לאסור. הוא כתב שבדעבה, שעד הדחק, איזה צד, אבל בעיקר הדין, הוא כתב לאסור. האדמו"ר מסוכותשו, שהיה גאון עולם, בעל אבני נזר, הוא כותב בספר שלו, שפי דעתי זה כמו גזירה שגזרו הגויים על עם ישראל. גם זה, המצות מכונה זה כמו גזירה שנגזרה על עם ישראל. צריך למסור את הנפש על זה. אם גזרו לקשור את השרוך בצורה אחרת, אז מוסרים את הנפש. גם פה, צריך למסור את הנפש. כותב על זה מאוד בצורה חריפה. שזה דבר שזה כמו גזירת העקום, זה גזירת ישראל. עוד הרבה חכמים, ערוך לנר, רבי יעקב ונטנגר, גם כן כתב על זה נגד. לעומת זאת, היו כמה שהתירו. הגאון רבי יוסף שאול נטנזול, בעל שלום משיב, התיר. הגאון הכתב סופר, התיר. אז דחמד, התיר. היו מערכה לקראת מערכה. אבל אפשר לומר שרוב גדולי הדור שהוא אסרו את המצות מכונה. בתף רש יוטט יצא חוברת לאור של הגאון רבי שלמה קלוגר. הוא שם צירף גם את הדעות של שאר גדולי הדור. כל מיני רבנים מפורסמים שהיו אז, שכולם הסכימו איתו לאסור את המצות מכונה. קרא לחוברת הזו מודעה לבית ישראל. זו מודעה לבית ישראל, תיזהרו עד לא לקנות מצות מכונה. באותו שנה הזדרז הגאון רבי יוסף שאול נטנזון והוציא חוברת כנגד, מהר. כן היה דפוס, עשה את זה מהר. קרא לזה ביטול מודעה. קודם היה כתוב מודעה לבית ישראל, קרא לזה ביטול מודעה. וסתר את כל טענותיו של הגאון רבי שלמה קלוגר, אחד לאחד. זה כתב טענות על ימין ועל שמאל לאסור. בעיקר, כל הבעיה שלהם הייתה חשש של חמץ. אבל חוץ מהחמץ, מעניין השיקול הנוסף שהיה להם. אז היו הרבה יהודים, לפני 150 שנה, 150 שנה, לפני השואה היומה, היו הרבה יהודים מירי שמיים, שרוצים לאכול מצה. מי אחרי סוכות, אולי אפילו לפני כן, היו יורדים, עובדים במצות. להכין את המצות, צריך מלאי לכל המיליונים שיש בעם ישראל. ברגע שהוציאו את המצות מכונה, את המכונה הזו, פיתרו. הרבה מהעובדים פיתרו אותם. למה צריכים להחזיק 100 עובדים? זו מכונה, פיתרו אותם. פיתרו אותם, אז לא יהיה הסתדרות, שלחו ועשו שביתה. פיתרו אותם, זקנים, שרו לי פרנסה. זה היה אחד השיקולים של רב שלמה קלוגר. רבותינו שקדו על תקנת העניים, גמרא מסכת מגילה, לגבי מתנות לאביונים. הוא מדמה את זה, כמו שם, גם פה, יש לחלק. שם זה מצוות היום, מתנות לאביונים. פה זה לא מצוות היום, לא משנה, אבל זה כתוספת של טעם. עיקר החשש שלהם היה עניין של חמץ. אדם לש יישא ביד, הוא מרגיש שיש שם חיטה, משהו גוש בפנים, הוציא את הגוש, זורק את זה. ברגע שהוא לש, שמכונה לשה, אין שם חוש. אז הוא לא מגיש אם יש שם חיטה או לא חיטה. בכל עיסה של אשים, לפעמים קורה כמה גרגירים
שלא בעליהם מים. נהיה כמו איזה גולה. עושים בעיניהם קואליציה, ונהיה כמו איזה גולה. כשהוא לש ביד, הוא מרגיש את הגולה הזו, הוא לוחץ ביד שלו, ואז הכל נהיה עיסה. אבל כשזה מכונה לשה, היא לא מרגישה את זה. היא מסתובבת את המכונה, לא מרגישה את זה. וישאר שם איזה כמה מקומות, שנהיה ביניהם ככה כמה גרגירי קמח, שלא לשו אותם טוב, וזה יכול להחמיץ באותו מקום. בשרשראות, שרפים ואופנים וגלגלים, לא יבצע שיש שם איזה שיריים של חמץ. עד היום, מי שרוצה ילך למקומות שעושים מצות מכונה, ויראה, הם מנקים את זה. אבל לפני הניקיון יראה כמה יש בצד, כמה יש חמץ. ואם הבעל המפעל רוצה לזרז אותם, והוא עומד עליהם, אז הוא מזרז אותם, יאללה, תנקו מהר, תנקו מהר. הם היום מנקים, מנקים בקיטור, מנקים היום בלחץ אוויר חזק, ואז כל החמץ יוצא, אבל אם עושים את זה מהר, יישאר פה קבוצה, פה קבוצה, תלוי, אם עובדים לאט לאט, מנקים לאט לאט, כמו שעושים חבורה, באים חבורה, סוחרים את המכונה הזו לכמה שעות, והם עושים מצות. החבורה הזו מפסיקים כל 18 דקות, כל 15 דקות מפסיקים, מנקים את זה טוב טוב, ממש בודקים טוב טוב, בסדר. אבל לא כל אחד עושה חבורה, מה שעושים בדרך כלל, הם עושים יותר מהר. ואז לא ייווצר שידבק כמה פרורי עיסה בצדדים, בגלגלים, בכל המקומות. לא רק זה, השרשרת שהולכת, נכנסת לתוך התנור, חצי דקה בערך, זה אופה. נפה מאוד מהר, שם יש חזקה מאוד. יש שם 600 מעלות חום, יש שם. זה נפה מהר. כל הברזל כולו מתחמם. חם מקצתו, חם כולו. אם זה חם, אז גם שם זה נהיה חם. זה הולך שרשרת, שבול זה הולך. אז כאן המצה כבר מגיעה לתנור. הרגע שחם, השרשרת חמה, חם מקצתו, חם כולו. אם העיסה מחוברת, היה מקומות שעושים את המצות, שהכל מחובב, אחר כך חותכים את זה. אז גם בזה, כותב הגאון מליסה, שחם מקצתו, חם כולו, לא נאמר רק במתכת, אלא גם באוכלים, חם מקצתו, חם כולו. אז לפי דבריו יוצא גם פה, חם מקצתו, חם כולו, הכל מחמיץ. יראו כמה בעיות שאירו על זה, בעיקר על פרורי חמץ. אז היו שופכים את הקמח, במקום של הלישה, באותה קומה של האפיית המצות. הקמח היה מתפזר באוויר. גגירי הקמח באים על המצות. באים על המצות, זה מחמיצים. ברגע שלא לשו איתם יחד עם העיסה, קמח, כמה פורי קמח על המצה, מצה היא דבר לח, זה מחמיץ. כי יש פה חמץ, לא יבצע שיש חמץ. חמץ זה פסח, אפילו באלף לא בטיל, אפילו מיליון לא בטיל. ולכן, זה היה הטענות של האוסרים. הגאון שלמה קלוגר, האדמו"ר מסוכותשוב, חידושי ערים, מגור, ועוד הרבה. הגאון הרב נטנזון, היה לו חברותה במודחי התנגה. הם חיברו ספר ביחד, מגן גיבורים. בדרך כלל, כל אחד מחבר ספר לבד. פעמים מעתיק עם מישהו אחר, מעתיק. אבל בדרך כלל מחבר לבד. פה חברותה, שניהם ביחד. הרב יוסף שרו נטנזון ורב מודחי התנגה, חיברו ספר ביחד, מגן גיבורים. נפרדה דרכם בפרשה הזו. שהרב אטינגר, הוא אסר את זה, את המצות מכונה, היה מן האוסרים, קאט האוסרים. והרב נטיזון היה ראש קאט המתירים בדבר הזה. איך אתה מתיר דבר כזה? מה, אתה מתיר אסורים אתה? זה כעס עליו, ונפרדה דרכם, מסתכסכו, לא ישלימו לעולם בגלל הדבר הזה. מחלוקת לשם שמיים, לא סתם מחלוקת. בכל אופן, היה מחלוקת גדולה בין הרבנים. שנת תפרש כף א', זה שנתיים אחרי שהגיעה המכונה הראשונה לגרמניה. הגאון הזדה חמד מספר שהגיעה המכונה כזו לאזמיר בטורקיה והוא נסע לראות אותה, את המכונה הזו. הוא כותב עליה שבחים. הוא אומר, לפי דעתי זה בסדר גמור, זה קשר לפסח וזה מהודר, יכלו ענבים והסבעו. הוא הגדה לגבי ליל הסדר. ליל הסדר צריך שאדם יוכל לשמה. מה זה לשמה? חלוקת בראשונים. יש אומרים לשמור שלא יחמיץ. אבל מה כמה שמנן? פשיטה. כל ניסה צריכים לשמור שלא יחמיץ. רצה שימורה, שמור שלא יחמיץ, מה כמה שמלן? רשי מפרש אחרת. ככה תוסעים להלכה, לכתחילה. רשי מפרש לשמה שגיד לשם מצוות מצה. לא סתם עושים את העיסה, עושים איזה הוגה עושים. אלא עושים את ההוגה הזו, עושים את המצה הזו עושים בשביל המצווה אנחנו עושים. ככה מפרש רשי. כאן מכונה, אתה לוחץ על הכפתור, חשמל, זה הכל עובד, הכל לבד. זה כמו חרש יותר קטן. חשו, שלש עיסה,
אנחנו לא יוצאים מדו חובה, לא אוכלים בזה ולא לזה דרך התחילה. אז גם כאן, יש כך כותב בשביל תודה רבה חגאון, שאם חשו לא יש לעיסה, לא יוצאים מדו חובה. פה זה יותר גרוע מחשו, פה זה מכונה, זה עץ באבן, מה זה? מידך, הרב פרנק, שהיה רבה של ירושלים, לפני 70 שנה, 60 שנה, הוא טוען, מה שאני מראים את הכפתור, ואני אומר לשם מצוות מצא, הכל מה שאחר כך, הכל הפס ייצור הזה, הרבע שעה, 18 דקות האלו, הכל זה בא מכוחי, אז הכל זה נעשה לשמה. זה לא דומה לחשו, חשו של השעיסה לא יעזור כלום, יגיד לשם מצוות מצא, לא יגיד, שום דבר לא יעזור, כי הוא חשו. אבל זה איש מבוגר, איש גדול, שמרים את הכפתור, והכל בא מכוחו. מה את הכפתור? זה מספיקה. ככה רוצה להגיד הרפרן. שזה מחלוקת, לכאן ולכאן. לכן, לך תחילה, ושאני אמשיך, ברור שליל הסדר, כל אחד ואחד יקנה מצות, עבודת יד. ברוך השם, יש היום אברכים טובים, שבקיאים בהלכה, ועושים מצות עבודת יד בצורה יפה מאוד, בקיאים. לפני 50 שנה לא היה הרבה כאלו. היה מוכרים במחן יהודה מצות, אתה לא יודע מה זה, מצה או זה בפית הפלאפל, אתה לא יודע מה זה. היום ברוך השם יש אברכים שבקיאים בדברים האלו. לכו תראו, אני מזכיר לדוגמה, כן? יש שושנים מדוד. מרן היה אוכל תמיד, שנים היה אוכל את המצות שלהם, שושנים מדוד. הם עושים את זה בידור רב, יש שם אברכים, יש שם אחד שמפקח עליהם, עומד על ראשם. צריך לזהר בדברים האלו. אדם שעושה מצה, מדבר עם החבר שלו, טיפת רוק עף על העיסה, מחמיץ. אדם לא יכול לשתוק כמה שעות. מי יכול לשתוק כמה שעות? עין דיבור? בסדר, עין דיבור שיעשה, אבל לא כולם עושים. מדבר, יריק טיפת רוק על העיסה, יכול להחמיץ. מתקרב לתנור, התנור חשב שהוא פנוי, הוא חשב. מתקרב עם העיסה ביד שלו, רואה התנור עמוס. עמד שם, מה אתה עמד שם? אם זה עמוד שם זה יחמיץ, זה חם, תתרחק, תעמוד רחוק. הולך עומד תחת כיפת השמש, כיפת השמיים, תחת השמש. תחת השמש זה יכול להחמיץ. יש הרבה הרבה פרטים. יותר מדי מים זה גם כן לא טוב. צריך לשים מים, להפסיק קצת, ללוש. לשים הרצת שזה יהיה סמיך, שלא יהיה יותר מדי דליל, שלא יהיה. צריך להיות בקיאות בנושא הזה. איך לרדד, איך ללוש, כל הפרטים. לא חושב אם יש את זה היום. יש שבחים יקרים שעושים את זה, ואפשר לסמוך, אפשר לסמוך עליהם. אדם בליל הסדר, יעדר לקחת מצה שמורה, עבודת יד. לא של מכונה. אמרו לשם מצוות מצה. רגע שאמרו, גמרנו. מי שלא השיג, הלך להתארח אצל במקום אחר, באיזה עיר מסוימת, ושם לא השיג עבודת יד. יש מצה שמורה של מכונה. בדעבד יכול לסמוך על זה, יכול לברך על זה על אכילת מצה. בדעבד. אבל לך תחילה, אדם חכם עיניו בראשו, כבר מיירשם ידאג איפה יש, איפה מוכרים, בכל עיר עושים את זה. אני אמרתי רק דוגמה כאן. בכל מקום עושים את המצות האלו, ואז השיג את עבודת יד, וקנה עבודת יד. במשך השבוע כולו, לא חייבים לאכול מצה שמורה. לכולם יש כסף מיותר, זקנים מרוויחים, איפה יש להם כסף? מרן, שנים אגבי שנים, אני זוכר, היה אוכל מצה מכונה, היה אוכל מצה רגילה, לא מצה שמורה, היה אוכל. שנים אחרונות, יכל אותו להקפיד בזה, במשך ה-20 שנה האחרונות בערך, החמיר על עצמו. כל הפסח כולו אכל מצה שמורה. לכן גם הוא לא אכל פפושדו. פפושדו זה לא מצה שמורה, זה לא קשור לקשרות. בגלל שזה צריך מצה שמורה, הוא יחמיר על עצמו, לא לאכול מצה, רק מצה שמורה. אז זה עולה יותר יקר. האברכים מסכנים נאבקים על כל פרוטה המסכנים. מאיפה יש להם את האפשרות הזו? רוצים לאכול מצה עבודה מכונה של רגילה. שואלים, אותה הוא עשו, רואים את כל הבלגן הזה, כל המסרו, כל דולטור עשו, מה אנחנו נעשה? האמת, להלכה למעשה, לפי שאני אפרש את כל הנימוקים, נקדים את המסקנה, ההלכה למעשה מותר. כל מצות מכונה, עם יכשר של כל רבנות שהיא. כשמרן היה רב ראשי לתל אביב, היה מצות אביב בראשון לציון, ולא רצו לתת להם יכשר. האשכנזים לא רצו לתת להם יכשר. כשהרב נהיה רב ראשי לתל אביב, אמר, אני אבוא לבקר שם. הלך וביקר מצות אביב, וראה, הכל בסדר. הכל בסדר, נתן להם יכשר. והנה, אחרי כמה זמן, אחרי כמה ימים, כאשר משגיח כשרות לרב, יש לי בעיה עם בעל האפייה. הוא חילוני. מה, אז אני אספר לכם לפני 45 שנה, אני אומר לך מה שהיה היום, 45 שנה. מה היה? היה הפסקת חשמל בכל אזור המרכז. ואז, במשך שעה שלמה, כל המכונות כולה הושבתו. היה באמצע הכניסה לתנור. כל השרשרות היו מלאים עיסה של מצות. ברגע שהיה הפסקת חשמל, עמדו, ועמוד השמן, עמד שם. אחר כך, חזר בחזרה החשמל,
כל המצות כולם החמיצו, שעה שלמה, לא רק החמיצו, זה נהיה דבק, זה נהיה. ואם אדם ייקח קמח ומצא וידביק ספר, הוא רוצה לחסוך שלא יקנות דבק שעולה בכסף, זה יותר בזול, הרבה קמח ומצא וידביק בזה ספרים, זה תופס, מדביקים בזה, כך הם מדביקים ספרים. אני זוכר, הסבא עליו השלום, חם אברהם פתל, היה חברותה בקבלה עם הרב שרעבי, עמדו חברותה. הוא היה כורך ספרים, היה כורך ספרים, מי היה כורך אותם? אני זוכר, היה לוקח קמח ממים, והיה מעמד בזה והיה כורך ספרים. הרב כדורי, המקובן המפורסם, גם כן, לפני 60 שנה, 50 שנה, 60 שנה, הוא היה כורך ספרים. קראו לו רבי יצחק הכורך, כך קראו לו. מה זה הכורך? הוא היה כוחן ואוכלן בבת אחת. היה לומד את הספרים. פעם אחת, הסבא נתן לו ספר לכרוך, חם פתל. קצת מסובך היה הכיחה שלו, הוא היה מומחה בזה. אחרי שבועיים, שלוש, הוא בא אליו, נו, אני מחכה לספר. הוא אומר, עוד לא גמרתי לקרוא אותו. חכה. הוא היה קורא את כל הספר, ואחר כך היה כורך. ואיך היו כורכים את זה? כמו שאמרתי לכם, קמח ומים, זה דבק. דרך אגב, מותר בפסח. נגיד, הספר הזה, הדביקו אותו לקמח ומים. יש פה חמץ גמור. זה נפסל מאכילת כלב. איפה מי ילך תחת הנייר ויקח את הקמח ומים ויאכל את זה? כבר לא נקרא בכלל. נפסל מאכילת כלב. לכן, ספרים, קובעים, כשהדביקו אותם מקמח ומים, דבק כזה, אין בזה שום בעיה בפסח. גם אשכנזים, לא אוכלים את זה. לכן, לכל העלמה, זה מותר. בכל אופן, היו מדביקים את הספרים. גם העיסה הזו ניתה דבק, ניתה. כל השרשרת, העיסה נדבקה אליה. טוב, כל המשגיחים, כל הפועלים, התחילו לגרד. יאללה, מגרדים. מגרדים, מגרדים, בעל הבית עומד על הראש שלהם. אני כל רבע שעה מפסיד פס ייצור. אתם יודעים כמה כסף זה? די, תפסיקו, די, זה כבר נקי. אומר לו, משגיח, מה נקי? אתה לא רואה פה תוך השרשרת למטה, יש עוד, אתה רואה פה בצדדים כמה יש. אז הוא צעק עליו בעל המאפייה, ונתן למורן להדליק. הוא באמת קשה למרן. אני מקשה לרב הראשי. קשה למרן, קודם נתן להם הכשר, תראה מה עושה בעל הבית. הרב קרא לו בטלפון, בוא הנה. למה אתה עושה ככה? אומר, הרב, אני מפסיד, זה נקי. מה שיגיד לך, משגיח, תעשה. שמעת? לא, אני מוציא מודעות שאני מוציא לך את ההכשר. אז הוא פחד, פחד, והמשיכו עוד. עבדו עוד איזה חצי שעה. עד שגמרו לנקות, הדק היטב, עד המשיכו לעבוד. אם יש הכשר של רבנות, תלוי מי זה בראש הרבנות עומד, באיזה עיר זו. יש ערים שיש לרבנים שם תקיפים, הם מצליחים בקשרות. כמו למשל, גם לגבי תרומות ומעשרות, שאנחנו קונים מתנובה, קונים מהשוק, שמגיע מתנובה. בירושלים למשל, לא צריך להחמיר. אדם קונה מהשוק, ידע שזה מעוסר, ולא צריך להחמיר. כי כמעט 100% כמעט, מעשרים את זה. ואם קורה איזו תקלה, אדם לא חושב למיעוט שלו, שלא מצוי. בדרך כלל, זה בסדר גמור. כשהרב היה רב ראשי לתל אביב, אני זוכר, הוא היה עושה סלט בעצמו, היה לוקח קצת מהגווניה, קצת מפלפל, מלפפון, לוקח קצת, ועושה מעשר בלי ברכה, היה עושה. למה? הוא היה בעצמו נותן את ההכשרים, היה יודע ששמע כמה רמאויות, כמה דברים. אבל טוב, אני עושה את זה של הציבור הרחב שלא יקשלו. הוא עצמו החמיר על עצמו, היה עושה מעשר ועצמו. טוב, אני לא יודע איך המצב היום, אני מספר לכם לפני 45 שנה. כל אחד יברר, יש לו רבנים שלו, יברר איך המצב הכשרות בעיר שלו. יש רבנים שהם תקיפים, יעודים על המשמר, ויוכלים לבקר במקום, מבקרים, משגיחים במקום למקום, עובדים, צעירים. יש רבנים שכבר עייפים כבר, לא קפדנים, יש לו דבר, ואז הבעל נפעל עושה מה שאתה רוצה, אתה לא יודע איזה הכשר זה. אם זה הכשר טוב, כמו למשל מצות יהודה, מצות ירושלמי, מצות אלפרים, מצות בית יוסף. כל המצות האלה כולם, זה מכשרים טובים. מכשרים טובים, אפשר לסמוך עליהם. ההלכה, כמו הרב יוסף שאול נטנזון, כמו כתב סופר, כמו הגאון השדה חמד, שהם כתבו להתיר. מה היה נענה על הטענות שלהם? הם טענו שיש מה חמץ בתוך העיסה. אגיד לכם את האמת, גם היום בימינו לא ייווצר, שיש תערובת של חמץ במצות, אמת. אדם עושה מיליון מצות, לא יבצר שיש, בתוך המיליון הזה זה כמה מצות שיש בהם פירור של חמץ. כמה שינקו, כמה שיעשו, לא יבצר. גם היום, בימין, עם כל ההשגחות, אולי 10 מיליון, תוך 10 מיליון יש פירור של מצה. הכשר יותר טוב, אז במיליון. לא משנה כמה, אבל לכאורה יש כאן תערובת. חמץ זה פסח, אפילו באלף לא בטיל. מה זה אפילו באלף לא בטיל? אפילו במיליון לא בטיל. אפילו ב10 מיליון לא בטיל. יש פרור אחד שחמץ, גמרנו. אז לכאורה איך אנחנו מתירים? מה הסברה שאנחנו מתירים? הדבר תלוי, מחלוקת המפורסמת של הפוסקים הראשונים והאחרונים. חמץ בפסח, שתערבב לפני פסח. חוזר בניעור או לא חוזר בניעור? מה פירוש המילה הזו?
חוזר וניעור. מה המילים האלו? אם נפל חלב לתוך סיר של בשר, והיה 60 פעם כנגדו, די, גמרנו, בטל. למה יחזור ויתעורר? די, בטל, גמרנו. פסח זה משהו אחר. למה? מה זה ביטול? שתי דברים נוקדים זה את זה. יש לי חזיר, או נבלה, או טריפה, נפל בתוך סיר של כשר. זה כשר וזה טרף. זה שתי נוקדנים. 60 פעם כנגדו, זה בטל אותו. 60 פעם בנפח. לא עושים את זה במשקל, זה לא כמו כזית וקביצה, אלא זה בנפח. למשל, תמלא גדירה מלא מלא מים. תיקח את חתיכת הנבלה שנפלה, שים אותה, או דוגמה שלה, שים אותה בתוך הכוס. זה מלא מים, אז אין מקום בכוס. הכל נשפח. מה שנשפח, שים אותה בחזרה בתוך הכוס, זה הנפח של הנבלה או הטריפה שנפל בפנים. 60 פעם בגד הנפח הזה, אתה מתיר את זה. כותב בזבחי צדק, ויורה דעה, בסימן צדי ב', מי שמשער 60 במשקל ולא בנפח, מאכיל נבלות וטרופות לעם ישראל. צריך לשער בנפח ולא במשקל. דבר אני ביסור ויתר. בכזית, בקביצה, דבר על זה עוד בשורים הבאים, אנחנו נוהגים לשער במשקל. או לדבר על זה בשורים הבאים. בכל אופן ביסור ויתר, זה שתי דברים נוקדים זה את זה. יש לך פטל, יש לך מים. שם קצת פטל, שם הרבה הרבה מים, חבית של מים. די, גמרנו. הפטל הזה, איבד את העמו. זה שתי דברים נוקדים זה את זה, פטל ומים. שייך ביטול. הר"ן, במסכת נדרים, בדף נון ב' עמוד א', הוא כותב, אין ראוי ללך אחרי ההבדל בטעם, אלא אחרי ההבדל באיסור ויתר. נבלה וטרפה, שניהם אותו דבר, שניהם עוף. רק זה נבלה וזה כשר, זה איסור וזה יתר. בטל ברוב. אם יש 60 כנדור, בטל. אין 60, לא בטל. צריך שיהיה שתי דברים נוקדים, איסור ויתר. לא אכפת לי על הטעם, אכפת לי יותר על איסור ויתר. לפי זה, חמץ ופסח. עכשיו, מערב פסח, הוא יותר גמור. יש בזה בעיה של איסור. אדם הולך בחור, והוא רואה לחם על הרצפה. מרים את הלחם, נשק אותה, שם אותה על הגדר. הם מעבירים על האוכלים. כמובן, לחם בתוך ניילון, שזה ראוי לאכילה. לחם פתוח, ככה סתם על הרצפה, פרוסת לחם על הרצפה, מי אוכל את זה מהרצפה? זה לא נקרא אוכלים, לא צריכים להתכופף, חבל על הטרחה, יכול להשאיר את זה שם, לא צריך להתכופף. אבל אם זה עטוף בניילון, שראוי לאכילה, או לחם שלהם, שראוי לאכילה, אז הנה חלם, אתה עושה לך לעבור על האוכלים, אתה מרים את זה, נשק את זה, שם את זה על הגדר. החמץ היום הוא יותר גמור. כל שכן המצא, גם זה, יותר גמור. אז היום זה יותר ביותר. מה שייך בזה ביטול? באתי כתבטא ב-60, מה בטא ב-60? שניהם מותרים. מתי שייך ביטול? נבלה וטריפה לתוך היתר. או שיש לנו את הסירופ והפטל עם המים. כן, זה בבטא, שני נוגדנים זה את זה. פה אין פה שני נוגדנים, שניהם אותו דבר. זה חמץ וזה מצה. שניהם היתר ביתר, היתר ביתר, לא בטיל. זה סברת הרמב״ם. הרמב״ם, גם כן רבי יצחק בן גיאת, גם כן רבי נטרונאי גאון, וגם הרשב"א, אלו ארבעה הראשונים, אולי יש עוד, ארבעה הראשונים שסוברים שזה חוזר בניעור. למה חוזר בניעור? כי לפני פסח זה יותר ביתר, לא שייך בזה ביטול. מתי זה נהיה איסור ביתר? בפסח, שאז זה נהיה חמץ, שזה נהיה איסור. בפסח? אפילו באלף, לא בטיל. זה הפירוש חוזר בניעור. בזמנו בירושלים היו בורות של מים. יש עד היום, יש מול ששנים בדוד, בחצר ממול, יש שם בור שמלא המים. בחצר הזה היה אחד מגדולי הרבנים, מסכן, נפל שם. ארץ חיים סיטאון, חיבר ספר ארץ חיים, מנהגי ירושלים. רבי חיים סיטאון, הוא היה נתפלל בנצח חמה. בוקר אחד לא מוצאים אותו, לא בא להתפלל. אחרו לבת שלו, אני לא מרגיש טוב, הוא היה כבר זקן, אני לא מרגיש טוב, לא מצאו אותו. אחרי כמה ימים מסכנים חיפשו אותו בבור, אמרו שהוא נפל לתוך הבור של המים, נפל. נפל שם, בבוקר היה חושך עדיין, לא שם לב, נפל. היו פעם שותים מים מהבורות שהיה בירושלים. הערבים היו רוצים לקנטר אותנו. מה היו עושים? באים מפסח עם הלחם שלהם, חמנה. אומרים ליהודי, אתה רואה את הלחם הזה? שיקה צרינו בתוכו. זרקים את הלחם בתוך הבור של המים. הבור של המים, הרבה מים יש שם, כמו חדר שלם, מלא מים. זה בטל ב-60, בטל ב-600 אלף בטל. אבל חמץ הפסח, אפילו במיליון, לא בטל. מתי זה התעבב? בפסח עצמו. פסח עצמו, אין מה לעשות. אפילו באלף, לא בטל, אין מה לעשות. אתה קח מים מבור אחר.
ככה הם היו עושים, הערבים, מה אפשר לעשות. היו רוצים מכוונה ככה לצער את היהודים, וזורקים את הלחם הזה. כשאתה רואה את זה, אתה יודע שככה הם עשו, לא סתם אתה חושד בהם. זה אפילו באלף לא בטיל. אם זרקו את הלחם לפני פסח, הלחם נפל למטה, שיקר צרינו בתוכו, בניה כבוש כמבושל. אבל אתה התערבב, התערבב לפני פסח. השאלה אם מגיע פסח, יחזור ויתערב עוד פעם לאסור או לא? דעת הרמב״ם כן. כי לפני פסח משך בזה ביטול. זה יותר ביתר, הלחם הוא יותר, המים זה יותר. יותר ביתר שלך בזה ביטול, לא שלך בזה ביטול. מתי צריך לבטל את זה? שהגיע שזה יהיה איסור ויתר? מתי? בפסח? אפילו באלף לא בטיל. הרמב״ם דיבר לא על לחם בתוך מים, דיבר על טריאקה. מה זה טריאקה? טריאקה זה סירופ, זה מאכל של חולים. מי שקצת מצונן, לוקח את הסירופ הזה, זה לא מאכל כל אדם. לא טעים, זה לא כמו פטל, כמו משקה, משקה קצת מר. עושים אותו מעמילן של חיטה. עושים אותו דבר של חמץ, עושים אותו. כותב הרמב״ם. אף על פי שמותר לקיימו בפסח, לא עובר עליו בא לראה בא למצא, אפילו לאחי, אסור לאוכלו. למה אסור לאוכלו? בגלל שיש כאן תערובת של חמץ. מתי נהיה פה תערובת? לפני פסח. בתי בשישים, זה לא הרבה, כמה חמץ יכול להיות. המינה שחיטה בתוך גיגית שלמה של, של הסירופ הזה, של הטריאקה הזה. זה בתי בשישים, בתי בשישים. אבל לפני פסח זה לא בטל, כי זה יותר ביתר. מתי צריך לבטל אותו? כשמגיע לו איסור ויתר. מתי זה בפסח? פסח, אפילו באלף לא בטיל. הרמב״ם כותב את ההלכה הזו, שטריאקה אסור לאוכלה בפסח. כותב בית יוסף, סביר עליה לרבנו. למי זה? לרמב״ם. סביר עליה לרבנו. חמץ לפסח חוזר בניעור. הנה, מרן בית יוסף לומד בדעת הרמב״ם שחמץ לפסח חוזר בניעור. כן דעת הרבה מן הגאונים, כך כותב הרמב״ם מגיד, הרבה מן הגאונים כך סוברים. כמו שאמרתי רבי יצחק בן גיאת, רבי תרונאי גאון, גם כמה פוסקים ככה, אתור מביא את זה בסמן תף ממזיין, רבי תרונאי גאון. לגבי שכר שלפה בזה סעורה, נדבר על זה הרבי תרונאי גאון. בכל אופן, דעת הרמב״ם חוזר בניעור. הוא סובר שיתר ביתר, תזכרו טוב, לא בטיל. לעומת זאת, רוב הראשונים, בראשם הרב"ד בשטות תמים דעים, בסימן למד וב. הר"ן בתשובות, בסימן נון וב, בסימן נון תן. שתי מקומות כותב. והסמק, והסמק, והתרומה, והרבה ראשונים, המאירי, הריטב"א, הרבה ראשונים כסוברים, שלא חוזר בניעור. מה פירוש לא חוזר בניעור? אם זה נפל לפני פסח, אתה תערובת לפני פסח, כמו שעושים היום אפיית מצות. מתי הופיעים? הופיעים פסח, לא הופיעים פסח, סליחה, לפני פסח הופיעים, לא פסח עצמו. התערבב החמץ בתוך המצות לפני פסח. למה שיחסו בתורה? די, גמרנו, זה בטל. הם סוברים, יותר ביתר, בטיל. מביאים לזה ראיה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הרב"ד, בתמים דעים, סימן למדבב. מביא לזה ראיה. משנה, פרק ת' מסכת כלאיים, משנה א', צמר גמלים וצמר רחלים שטרפן זה בזה, אם הרוב צמר גמלים מותר לערב אותו עם פשטן, ואם הרוב צמר רחלים אסור. כולנו יודעים שעטנז זה רק בצמר רחלים, לא בצמר גמלים. אדם לקח צמר גמלים הרבה, לקח קצת צמר רחלים וערבים אותם ביחד. מה הרוב? הרוב צמר גמלים. אומרת המשנה, מותר לשים את זה עם פשטן. אין בזה שעטנז. הולכים אחרי הרוב. ואם הרוב היה צמר רחלים, אז זה בו צמר רחלים. אסור לשים את זה עם פשטן, כי הולכים אחרי הרוב. זה משנה. בגמרא, מסכת נידה, בדף, סמיך א', עמוד ב', המשנה הזו בבית. נפסק להלכה ויורד דעה, שולחן ערוך, סימן, רש צדי ת', סעיף א'. והלכה דין הזה. בראב"ד מביא מכאן ראיה. הרי צמר גמלים, צמר של גמלים וצמר של רחלים, תעבו שניהם ביחד. מה זה? זה יותר ביתר. מה זה שעטנז? זה לא שעטנז, זה יותר ביתר. מה אתה אומר? אם הרוב צמר גמלים, מותר. ואז תשים את זה עם פשטן. יותר ביתר, בטיל. כך רואים מכאן. זה הראיה שהביא הרב"ד בסימן ל"ו. יכולה ראיה טובה, ראיה חזקה. מה יענה על זה הרמב״ם? למה הרמב״ם אומר שחוזר בניעור? יותר ביתר, לא בטיל. חוזר בחזרה, מתעורר ליסור. למה? מה תענה על צמר גמלים וצמר רחלים? הנה, משנה מפורשת, פסק להלכה, שבטל ברוב. וזה וזה לבד, הם יותר ביתר, אפילו הכי בטל. יש ברמה, בסימן צדיתת, ביורי דעה. יש לי
סיר של מים. לקחתי מעט חלב, שפכתי בתוך הסיר הזה של המים, מעבבתי את זה. בתה ב-60. היה קצת חלב. בפרט חלב של תנובה, כן? בתה ב-60. אחר כך רוצה לבשל במים האלו, רוצה לשים בזה בשר. מותר או לא? זה בשר בחלב או לא? שוב, זו אותה נקודה. זה יותר ויותר. חלב והמים זה יותר ויותר. אם תגיד שבטל, די, בטל. אין פה חלב. אתה יכול לבשל בזה בשר, תעשה בזה בשר. אם תגיד שיותר ויותר לא בטיל, אז לא, לא שייך בזה ביטול. כי זה עדיין שניהם יותר ויותר. ביטול שייך בשתי דברים, דים זה את זה. לכאורה, תראו מחלוקת של הרמב"ם ושל הרמב"ם. הגאון רבי קוויגר, בתשובות, בסימן למד ח', וכן, הפרי חדש, בסימן תף מבית. שניהם מקשים קושיה על הראייה של הרעבד. קושיה פשוטה, אני אומר אותה בפשיטות, כולם הבינו את הקושיה הזו. ואם לא הבינו, זה לא נורא. הספרתי פעם, מה שאמר לי הרב צדקה, עליו השלום. אמר לי פעם, הספרתי לכם את זה. כשאתה נותן שיעור ברבים, תגיד כמה דקות משהו קשה, שלא כולם הבינו, שידעו מה עושים הרבנים, מה עושים האברכים בכולל, שלא יבואו עכשיו, אנחנו גם כנענו רשקה באג, ומחים בשיעור, תדעו מה עושים הרבנים, אז לא נורא, 5 דקות, לא להבין. הספרתי את זה, אמרתי לכם, הספרתי את זה למרן, זה חצי לברכה, חס ושלום, חס ושלום, תשמע לו, מה פתאום? תגיד רק מי שהבינו, מה פתאום? ומה אני אעשה? יש מחלוקת בין המרן לבין הרב צדקה, מה אני אעשה? אז אני משתדל לפשר ביניהם, להגיד דבר קשה ולהפשיט אותו, שכולם הבינו. אז אני אביא את הקושיה של רבי קוויגר. מקשה רבי קוויגר, צמר גמלים וצמר רחלים. נכון, זה יותר ויותר. ויש פה צד של איסור. אם תיקח עכשיו, ברגע הזה, צמר רחלים, תשים אותו עם פשטן, הנה שעת נס. הנה שעת נס. יכול עכשיו להיות איסור. אמנם, עכשיו צמר גמלים וצמר רחלים בלי פשטן, זה יותר ויותר, אבל הראו להיות עכשיו איסור. כיוון שהוא ראוי, יש לו שם של איסור. לכן בטל. צמר גמלים וצמר רחלים, בטל. חמץ לפני פסח, תעשה מה שתעשה, הוא לא יהיה איסור, שום דבר. היום חמץ, הוא יותר גמור החמץ. כמה שתעשה, תשביע מלאכים, מה שתעשה, זה יותר גמור החמץ הזה. לכן, מה זה, איך שייך ביטול? חמץ עם מצה, שניהם יותר ויותר לגמרי, מה שייך בזה ביטול? שם שייך ביטול. יש בו צד של איסור. תיקח את הצמר רחלים, שים אותו עם פשטן, יהיה בזה איסור עכשיו. נכון שגמלים ורחלים זה שניהם יותר ויותר, יכול להגיע לידי איסור עכשיו, לכן אנחנו רואים שזה בטל. מה שכן, חמץ, זה חילוק שמחלק הגאון רבי קוויגר. והיה כן פרי חדש, שניהם כיוונו לאותו דבר כיוונו. צריך לתרץ את הקושיה שלהם. אולי זו סברת הרמב״ם. הרמב״ם שסובב חוזר וניאור, יסבור כך. שאין ראיה משם. למה שם צד של איסור יש בזה? חמץ זה יותר מוחלט. אין שום צד של איסור. עכשיו, תמיד הוא יותר. אתה לא יכול לאסור אותו עכשיו, לפני פסח. וצמר רחלים, עכשיו אתה יכול לאסור. שים פשטן עכשיו עם צמר רחלים. זה יהיה אסור. כנראה ככה יסבור, כנראה הרמב״ם. ומה יענה הרבד? מה יענה הרן? מה יענו התרומה, סמג? כל הפוסקים שאמרתי, הריטב"א, מאירי, כל הפוסקים שלא חוזר בניאור. מה יענו על הקושיה הזאת? קושיה חזקה. שמעתי ממרן לפני 40 שנה, אולי אפילו יותר, שרוצה לתרץ את זה על פי מה שכתוב בהר"ן, מסכת פסחים, בדף למד עמוד ב'. ראיתי כמה אחדים הביאו את התירוץ את זה כאילו מעצמם. שמעו את זה מסתמה מהרב, ראו את זה בספרים של הרב, כתבו את זה מעצמם. אני אומר את האמת, זה מרן אמר את התירוץ הזה. מה? הר"ן במסכת פסחים, בדף למד עמוד ב', לגבי הכשר כלים לפסח. רק אני אקדים יותר, אחיב את זה יותר. משנה, מסכת עבודה זרה, ודף עיני עמוד ב'. עיני, ראשי טובות, עם הארץ. מי שלא יודע את המשנה הזו, עם הארץ. צריך לדעת את המשנה הזו. כל גמרא שלומדים, צריך לשים איזה סימן לעצמו. גמרא מסכת ברכות, ודף למד ח'. תמרים שמאכל, לדבר לאח, למד ח', לאח. כל גמרא, יש מקום אחד בשס, שיש רק תוספות. אין גמרא. איפה המקום הזה? מסכת נזרים, נזיר, ודף למד ג', שתבות לא גמרא. אין גמרא, לא גמרא, זה מסכת נזיר, דף למד ג'. סיפרתי פעם, הרב חם אברהם רפול, עליו השלום, ראה אותי פעם בגאולה, לפני 42 שנה, קורא לי, בואי נה, תגיד, איפה כתוב לכל דגים בשולחן ערוך? אתה אומר, מה בערף? איפה לכל דגים בשולחן ערוך? בחור בחברון יודע איפה כתוב לכל דגים בשולחן ערוך? אתה לא יודע. אבל אני אגיד לך סימן, כל החיים תזכרו אותו. תגיד, אומר לי סימן, זה כתוב ביורי דעה, וסימן פי גימל, שתי תיבות גפילטע פיש. איך כל החיים תזכור את זה. אדם צריך תמיד להסכים לעצמו,
סימנים. אני מספר את זה כמה מקומות, זה סימן טוב, כל החיים זוכים את זה עכשיו. הגמרא עבודה זרה זה דף, שכחתם? עין אה, כן, עין עמוד בית, אם לא זה עם הארץ. שם כתוב כך, הלוקח כלים מן העקום. אדם לוקח מחוות, שיפודים והסקלאות, סירים, קונה את זה יד שנייה בחצי מחיר, שליש מחיר קונה את זה מהערבים. בא לבית שלו, רוצה לבשל בזה, ליפות. הם עשו בזה חזיר, עשו בזה נבלה, טריפה, הם חשודים על הכבדה שהם עושים את זה, הם גויים. איך תבשל בזה? מה שבתוך הכלי, בלוע בזה, דבר של איסור. בתורה לא כתוב בכלי מדיין, התורה אומרת, אשר יבוא באש, תביא באש, מה שבמים, תביא במים. וכאן עמדנו, טעם כעיקר דאורייתא. הטעם של האיסור, דינו כמו העיקר של האיסור, הוא מהתורה, הדבר הזה אסור. כך פסק מרן בשולחן ערוך, שטעם כעיקר, איסור דאורייתא. אז כן, איך אני אשתמש בזה? צריך להכשיר את זה, להגעיל את זה. אם זה שיפודים והסקלאות, עושה לזה ליבון. שיפודים, צולים בזה בשר על האש. הסקלאות, זה כמין רשת, שמים את זה על האש, ואז שמים את הבשר או את הכבד. זה צולים את זה. זה בעלה ביבש. בעלה ביבש, צריך ליבון. לקחת ברנר, איך זה נקרא ברנר? של האש. לקחת זה, עושים על הרבה, שזה כולו אדום, תוצאות של אש יתזים ממנו. זה ממש ליבון גמור. אבל אם זה היה סירים, קערות וירות, עושים בזה מרק וכדומה, מספיק לזה הגעלה. תרתיח מים, שהמים יהיו רותחים, יד צלדת בהם, ואתה יכול להגיד, אם זה בן יומות, תעשה בפסח, צריך שזה יבעבע. יש בזה הלכה כבר, טוב. בכל אופן, עושה לזה הגעלה. אם זה השתמשתי ביבש, ליבון. השתמשתי בלח, הגעלה. זה משנה. בגמרא, דף עין וו עמוד א', אמר אומרת, בית המקדש שהיה קיים, היו צולים בשר, בשר חטאת, בשר שלמים, בתור שיפודים והסקלות, היום עושים חד פעמי היום. הפעם לא היה דבר כזה, עוד לפני 30 שנה אני זוכר, לא היה דבר כזה, היה עושים שימוש חוזר תמיד. אז השתמשתי בשיפודים האלו, צליתי בזה בשר חטאת. הברזל של השיפודים בעלה עכשיו בשר חטאת. נותר לך לאכול את הבשר הזה יום ולילה, נכון? עבר עליי יום ולילה, מה שבולוע בפנים נהיה נותר, והנותר ממנו באש תשרופו, אסור לאכול את זה, את הנותר הזה. מה צריך לעשות? להכשיר את השיפודים. איך היו עושים את המקדש? היו עושים איזה הגעלה. היה שם גיגית שמיים רותחים, קים את השיפודים הסקלות, בין קובן לקובן, עושים איזה הגעלה. ואז כל מה שבלע נותר, הכל יצא. בבקשה הגמרא, מה? הגעלה? איזה שיפודים והסקלות. במשנה למדנו, שעושה לזה ליבון, צריך שממש אש נטס מזה. מה אתה אומר, עושים את הגעלה? אמר לי, רב אמרם ברי, בלושה נלך, בין יתרה בלה, ליסורה בלה, תלוי מה הוא בולע. לוקח כלים יד שנייה מהגוי, הוא בלע נבלה, טריפה, חזיר, ומתחילת בליעתו אתה ביסור, צריך ליבון. כאן, הוא בלע קובן חטאת, או קובן שלמים, הוא בלע קובן, משעה שהוא צלע אותו, הכל היה בסדר, יתרה בלה. יתרה בלה, אנחנו מכילים בזה יותר. מספיק לזה הגעלה, לא צריך לזה ליבון. זה דברי הגמרא, מסכת עבודה זרה, בדף עין וו. הריף והראש, שני עמודי הוראה, העתיקו את הגמרא הזו במסכת פסחים, בדף למד עמוד ב', פרק שני מסכת פסחים. את המשנה הזו העתיקו אותה שמה, שגם בפסח ככה הדין. פסח זה כמו איסור פסח. לכן העתיקו את זה כמו שלקח כלים מן הגוי. הרמב״ם חולק עליהם. לפי דעת הרמב״ם, אין מושג של ליבון בפסח. גם תוספות, מסכת חולין. בדף, ח' עמוד א', הם כותבים שאין ליבון בכלל בפסח. יש עגלה בפסח. למה? הם מדמים את זה שלמים, לחטאת. הוא בלע יתרה. לכן מספיק לזה עגלה. בלע יתרה, מה אתה רוצה? כל השבוע עכשיו, בשנה כולה, כולו החמץ היה יתר. כי כשבלע יתר, לא צריך ליבון. גם רבנו מאיר המעילי, אין כסבר ככה, שלא צריך, אין ליבון, אין מושג של ליבון בפסח. אז הרמב״ם, התוספות, בן אמיר המעילי, עוד כמה, סורים ככה. למד זאת, יש לנו שתי עמודי הוראה. ועוד עוד כמה ראשונים. תמיד אני לא אוהב להגיד כל הראשונים. יש תמיד מערכה לקראת מערכה. תחפש לי פה 10, פה 15, פה 20, זה לא משנה. את הפוסקים החשובים שמסתמכים עליהם. הריף והראש, למשל. הם העתיקו דברי הגמרא עבודה זרה בפסחים. זאת אומרת, הם סוברים שפסח דומה לוקח כלים מן הגוי. אז זה לא נקרא יתרה בלה. והר"ן במקום ומקשה עליהם. איך אתם מעתיקים את הגמרא הזו בעבודה זרה בפסחים? שם בלה לוקח כלים מן הגוי, בלה נבלה, טריפה, בלה איסור, פה בלה חמץ, חמץ זה מותר. אז מה אתם מדמים זה לזה? ככה מקשה הר"ן על הריף והראש. קושיה חזקה.
מילים אחרות, מה שסובר הרמב״ם, מה שהתוספות סוברים, שיש לחלק בין יתרה לבין יסורה, פה זה יתרה בעלה, עונה הרן, מתרץ הרן, שאני חמץ לשמוע עליו. חמץ, קוראים לו חמץ גם עכשיו. נכון שהוא מותר. מה שמו בישראל? חמץ. כמו ששמוע עליו, נתנו לו דין כמו יסורה בעלה. הוא בעלה חמץ. בעלה חמץ, לכן צריך לזה ליבון. לכן הריף והראש העתיקו את הגמרא עבודה זרה בפסחים. נגיד לך שגם בפסחים, גם לגבי פסח צריך שיהיה ליבון. יהיה פסק לנו מרן בשולחן ערוך, כמו רוב הראשונים, וכמו שתי עמודי הוראה, בסימן תפנון א' סעיף ד', כותב לנו מרן, שיפודים והשכלאות, שתמשנו בהם במשך כל השנה כולה, בחמץ. אפילו אני לא יודע, לא מסתמה. אדם שם לב במשך השנה שלמה לעקוב אחרי הדברים האלו, אולי לקח את הפיתה והוציא את הכבד מהעין שיפודים, וזחב את זה. הנה בא לה מיד מהחמץ. או יחד עם הבשר, היה קצת תרורי לחם, שם שם. פעם אחת מספיק שהיא בעלה חמץ, יש פה חמץ גם בדבר הזה. ולכן, פותם לנו מרן שפודים והשכלאות, צריך לזה ליבון. לזה ליבון, ניצוצות של אש ניתזים ממנו. תבניות של תנור למשל, זה בולע ביבש. עושים איזה בורקס, עושים איזה עוגיות. ואז, מה צריך לעשות לזה? ליבון. מי ייקח תבנית של תנור, יעשים איזה מדורה של הגבר עומר, יעשה לזה ליבון. זה יתקלקל, זה ילך. לכן קונים חדש, קונים חד פעמי, קונים חדש, קונים פסח. שמים את זה בצד, את התבניות האלו. וכן סיר עוגה. סיר עוגה זה מולע ביבש. יש שם קצת שמן, שהעוגה לא תדבק אותו מדי לתוך הסיר, אבל זה נקרא יבש, זה לא נקרא דבר לח. ולכן בעלה ביבש, צריך איזה ליבון. אתה לא יכול לבן, תקנה חדש לפסח. אל תשתמש בזה. הלכה כמודעת עריף והראש. למה? כי חמץ שמוע עליו. הוא נקרא חמץ. נכון שהוא עכשיו הוא מותר, נקרא חמץ. זה כל זה הסברתי לכם, הבאתי לכם את הרן. זה הרן, מסכת פסחים, דף למד עמוד ב', ככה מסביר את הריב והראש. לפי הסברה הזו, אפשר ליישב את הקושייה של רבי עקיבא איגר, בפי חדש. אז זוכרים את הקושייה? שאלו, מה אתם מדמה את צמר גמלים וצמר רחלים לחמץ? שם הצד של איסור. מה הצד של איסור? תיקח צמר רחלים, שים אותו עכשיו עם פשטן, יש עדנז. היום יש עדנז. חמץ, היום לא יש עדנז. לא יהיה איסור, חמץ. ככה שאל רבי עקיבא איגר. כמו שאומר הרן, חמץ שמו עליו. כמו שחמץ שמו עליו, יש פה צד של איסור. לכן אתה מצליח את זה ליבון, לחמץ. כמו שצד שמו עליו, לכן אתה מדמה את זה, שפיר מדמה את זה, צד מגולים וצמר רחלים. זה יישוב יפה לרעבד. לכאורה, יישוב אמיתי ויישוב נכון. אבל הרב דחה את זה, מרן. בשו"ת תמים דעים לרעבד עצמו, בסימן קוף זין. הוא כותב מפורש, שדעתו כמו דעת הרמב״ם. שחמץ לא שמו עליו, אלא חמץ זה נקרא יתרה בעלה. אם זה נקרא יתרה בעלה, לא צריך ליבון בחמץ, רק הגעלה. כמו דעת הרמב״ם, כמו דעת רבנו מאיר המעילי, כמו התוספות, לא צריך ליבון בפסח. מה אתה רואה מכאן? שמה סבר הרמב״ם? שלא חמץ שמו עליו. אם תגיד חמץ שמו עליו, אז יסורה בעלה. אלא לא שמו עליו. לא שמו עליו, אז הדרך קושה לדוחתה. מה שקשה רבי עקיבא איגר, מה שקשה פרי חדש, קושה שלהם חזרה בחזרה עוד הפעם. עמדה וגם ניצבה. מה יקשו? מה אתה מדמה צמר גמלים וצמר רחלים לחמץ בראש העולם? שם זה צד של איסור. עכשיו יכול להיות איסור. חמץ הוא יותר גמור. מה תגיד שמו עליו? לא סביר אלא רבן. הרי מי אמר את הדמיון הזה? הרבן. אתה רוצה לשבת הרבן? הוא עצמו כותב שזה נקרא יתרה בעלה, נקרא איסור הבעלה. הוא לא סביר חמץ שמו עליו. זה מוסר השכל. צריך לדעת את התורה. לדעת. אדם לא יודע את התמים דעים הזה בסימן קוף זין, לא יודע רק את סימן למדבר, יכול להגיד קושיה, יכול להגיד תירוץ, ולהתקדם הלאה. הנה, תירצתי. אדם למד הרבה, יודע תשובות, יודע דברים, אז מיד הוא נזכר, איך אני מתרץ ככה? יש בסימן קוף זין כתוב לא ככה, ומיד חוזר במה תירוץ. זה מוסר השכל כמה צריך לדעת. לא רק זה. הרבה דברים אנחנו רואים, אדם שלא יודע ראשונים, לא יודע תשובות, טועה בהלכה, על מי והשמאל. אפילו תמידי חכמים גדולים. ראיתי, כזה חיים גדולים, שקוטים איזה פסקי הלכה, נעלה מהם ריבש, נמכה יוסף, ערן, תשבץ, כל מיני פוסקים נעלה מהם, הם לא בקיאים בהם. מרן, זר הצדיק לברכה, אני זוכר אותו, כשלפני 50 שנה, היה יושב בליל שבת, היה כאן ברחוב לקנאי נגרים, הדירה הייתה קרה מאוד, לא היה עסקה כמו היום, היה בניין ביטון, לא היה בניין אבן אז, מספר 8, שם אז הכל היה ביטון, והיה דירה קרה מאוד. הרב היה חוזר מהשיעור, בפרת יוסף. היה לו דרשה בפרת יוסף, והיה שם באים, הציבור גדול הביא לפרת יוסף. היה עליו השלום אחד במין גרג'י. הוא היה פותח,
ואחר כך הרב היה דורש. הרב היה חוזר מהשיעור, בא לבית, יושב עם הילדים, מספר לנו סיפור הזה חצי שעה, ככה עם הדברים יפים, כולם נרדמים, נכנס לספרייה, יושב, לוקח מעיל של חורף, מעיל עבה של פעם, שם על הראש שלו, ויאללה, לומד. עד שתיים, שלוש בלילה לומד. מה היה לומד? תשובות. פעם לוקח הרמב"ן, עובד תשובה אחרי תשובה, פעם תשובת הריף, ובעיון לומד אותם, לאט לאט, בעיון. כל תשובה מביא גמרא כאן, הרב בקי בש"ס, הוא גמר ש"ס בגיל 15, עם תוספות, לא רק גמרא ורש"י, הוא בעצמו פעם סיפר לי. מה, גמרתי ש"ס עם תוספות בגיל 15. אז הרמב"ן הביא ראיה מגמרא עבודה זרה, וזוכר את הגמרא. מי שלא למד ש"ס, איך ילמד ראשונים? מביאים ראיה מבכורות, אני אומר, אתה מכיר את הגמרא הזו? צריך לקום, לפתוח, להביא את הגמרא, לראות מה הגמרא אומרת, חזור בחזרה, ממשיך הלאה לראות מה התשובה. אבל לדבקי, תשובות הריף, תשובות הראש, תשובות הרמב״ם, תשובות הגאונים, ספר האשכול, היה עובר תשובה אחרי תשובה, אני זוכר אותו, לא היה קם מהכיסא. היה מעיל על הראש שלו שם, והיה יושב, עובר תשובה אחרי תשובה, תשובה אחרי תשובה. פעם אני זוכר, בערך 2-3 בלילה, באו בחורים ישיבת תשובין, שזה בחוף חנה, חוף אחד אחרי זה. באו, עמדו על הגדר של הגינה שם, והראו את הרב שקוע בלימוד, הרב התנענע, לומד. זה, הרב ער. בואו, דפקו בדלת, דפקו בדלת, שאלו שאלה בהלכה מהרב. אנחנו פתחנו לו, אני הייתי יושב שם, וכאן הוא פתח, דפקו בדלת, פתחנו בדלת, שאלו שאלה דחופה לרב. שעה כזו, שתיים בלילה, זה בחורי ישיבות, הוא ככה. בסדר, גם שעה כזו, שאלים לשאול שאלה. טוב, נכנסו אותם לרב, הרב שאל אותם, מה קרה? יש שם אחד, תורן, ממונה על האוכל. אתם יודעים, בישיבות, יש שם סיר גדול, בפרט של החסידים, יש סיר גדול מאוד, כן? סיר גדול. התורן של האוכל, הוא ראה שהחמין עומד להישרף. ויעיף מכל וכל, וירא ואין איש, אין מצלמות, אין שום דבר. מילה, כלי שנטלה מלא מים מהברז, שפך יצא לתוך הסיר. במקרה, מישהו הציץ ונפגע, ראה אותו, מה עשית? משל בשבת. אני פחדתי שאחר כך מחר לא ישאר להם החמין, הכל יסרב. מה יאכלו מחר? יאכלו אותי אחר כך, מה יאכלו מחר? פחדתי. אדוני, אבני השם מפרסם, שעשו לאכול את החמין הזה. ומים עם הברז, אתה מבשל אותם, בישול גמור זה. מי אמר שעשו? זה בטל ברוב. זה סיר גדול, של ישיבות, זה סיר ענק. אולי זה לא בטל, אולי כן. התרחו ביניהם, בואו נשאל את הרב. הגון מצ'יבין, בעל ספר דברי משרים, היה מחזיק מאוד ממרן, לפני 50 שנה, מחזיק מאוד ממרן, והנחיל את ההחזקה הזו לתלמידים שלו בישיבת צ'יבין, גם הם. אז באו, שתי הבחורים האלו, באו לרב, הרב, יש לנו ויכוח בינינו, כך וכך קרה, חטאתי, עביתי, פשעתי, לקחתי את המים האלו, שפחתי את זה תוך הסיר של החמין. נותר לאכול את החמין, בתי בשישים, לכאורה, סיר גדול, כמה קנות לה, בתי בשישים, אבל יש לו מתירים. עד שתוכלנו בשבת, תוכלנו מוצא שבת, תוכלנו ביותר. למה תוכלנו באיסור? דבר שיש לו מטרים, אפילו באלף לא בטיל. מצד שני, הוא עצמו יכול לאכול, בטל בשבילו. אין לו מטרים בשבילו, כי הוא עשו לו עולם ועד, עשו לו. הוא היה מזהיר, עשו לו עולם ועד, אז אין לו מטרים. אין לו מטרים, בטל בשישים. איזה אבסורד. הוא עצמו מותר לו לאכול מהחמין. ואלו שעשה, שאין לו יכלו לאכול. במחלוקת את החמונים, יש בזה תורו בלכות יוסף, שבת, כרך ג' יש בזה אריכות. המסקנה, הרב אמר להם שמותר. נתן לו מוסר, שישים לב פעם שנייה, בוא תכנס ללחץ. החמין נשרף, חמין נשרף, מה יכול להיות? אתה יכול משהו לעשות, להרים את החמין, ועשית את זה בצד, זה. לא שלא יהיה ממש על האש, אתה יכול. אבל לא אחר שלא מקשה בדבר כזה. אבל בדעבד, הרב אמר לי, טוב, מותרים לכם, בדעבד זה בטל. לא נקרא למה שיש לו מתירים, כמה צירופים. יש, נעשה, זה מי שרוצה לראות, בשוט זית רענן, סימן זין. איך אני זוכר את זה? שכתבתי לקוט יוסף, לפני 25 שנה, הייתי בא למרן כל יום, חצי שעה, והייתי קובע איתו לעבור על הספר. הייתי מצלם, עתק אחד לי, עתק אחד לרב. מראים סעיף סעיף. סעיפים ברורים, וקורא רק למעלה. בסדר, למטה פיפלת, לא משנה. נו, ספרים ככה, סעיפים ככה מסובכים, רק קורא גם למטה. יום אחד, רב ככה הקים כל צעקה. הרבנית, אתה שואל במטבח, רצה. מה אתה צועק עליו? מה עשה לך? איך הוא לא ראה זית רענן? הוא כותב מפורשת שבשנה הזו, איך הוא לא ראה? מה, כולם כמוך עולים כל התורה? מה אתה רוצה ממנו? מה אתה צועק עליו? לעשות, והוא קם בעצמו, קם, פתח וירה לי זית רענן, סימן זין. היינו עוברים, היה מקציב לי חצי שעה בדיוק, לא היה מוכן לעבור יותר. היה קמצן, חצי שעה בדיוק, קמצן בתורה, כן? לא מוכן יותר. הרבנית, חמה עליי. אני לוקח מונית, הלוך חזור, ועד שאני מגיע, ועד שתורח.
פעמים באמצע ההלכה, מחר נמשיך, דור, עבר. רוצה אדם בקף שלו, אתה בקף של אחרים, ככה היא אומרת לי. ורוצה להמשיך. מה עשתה הרבנית? אתה פקחית. אתה עושה תה חזק, חם, זאת אומרת, תה חם, זה לא חזק פרסים, תה חם. מביאה את זה בשעה 10:30, מביאה את התה. הרב גמר ללמוד, רגע, עשתי לו תה, תן שיגמור את התה. אה, טוב, טוב, אני מביא עוד 10 דקות, אני מביאה, כי התה חם. אבל הרב היה יותר פיקח, למחרת אמר לה, איך שהוא באתי, עשיתי עכשיו, אל תחכי לי 10:30. טוב. אז אני מספר, איך שהרב היה יושב, הוא עובר על תשובות, תשובה אחרי תשובה, בליל שבת, לא לחינם אלו מתשיבין, שבת תשובין, איזו לדפוק בשעה 2-3. ידעו, הרב ככה זה כל לילה, היה רחוב, גר בקומה ראשונה, כולם היו רואים, כל לילה, אני לא זוכר את הרב, מרן, לילה אחת, במשך 10 שנים שאנחנו זכינו לחיות איתו, לא זוכר שלילה אחת הוא ישן מוקדם, כל לילה, 2-3, אם היה הולך לחדר ב-2, לוקח מה שספרים לוקח איתו, ממשיך עוד לעבור בחדר שלו, עוד ממשיך עוד ללמוד שם. התמדה של הלילות, כמה זה חשוב. הרמב"ם כותב, אדם לא יאבד לילה אחת מלילותיו. הוא הולך לחתונה, אפילו חתונה של הילדים שלו, בא לבית ב-10, 11, בא, יאללה, שם לומד, מה, נגיד, יש חתונה, היום היה חתונה, חבר הלילה הזו, ככה עובר תשובות, עובר תשובה אחרי תשובה, יודע, פוסקים, כמה לומד פוסקים. נו, הרב"ד, בסימן קוזיין כותב, שזה נקרא את הרב עלה. הרב למד את הרב"ד, יודע את הרב"ד, הוא הגיע לסימן קוזיין, זה משהו אחר. אז לפי זה התירוץ שתרצנו, התירוץ הזה לא נכון. למה? כי זה נקרא את הרב עלה. אז אני חוזר בחזרה לקושה של רבי עקיבא איגר. רבי עקיבא איגר מקשה על הרב"ד. איך אתה מדמה היתר בהיתר שבטיל? מאיפה? צמר גמלים וצמר יחידים, טרפן זה בזה שבטל. שניהם היתר בהיתר. שם עכשיו יכול להיות איסור. חמץ פסח, שזה לפני פסח, לא יכול להיות איסור בכלל, לא יכול להיות איסור. מה אתה מדמה זה לזה? צריך להתרץ. נכון, עכשיו זה יותר גמור. מגיע ערב פסח בצהריים, חצות היום, זה כבר נעשה מדאורייתא. גמרא מסכת פסחים, בדבב, אך חילק. חצי היום, זה כבר נעשה מדאורייתא. אז נהיה אסור. נהיה אסור, ואז איסור ויותר. כמה בטל בערב פסח? בטל ב-60. מה שנאמר שאפילו בערב לא בטיל, זה פסח עצמו. חמץ זה פסח עצמו, אפילו לא בטיל. אבל ערב פסח, אחרי הצהריים, זה בטל ב-60. אז עכשיו, המצות, תדעו, מה שעכשיו עושים מצות, יש שם התערובת של חמץ עם המצה, זה לא בטל. זה יותר ויותר, מה שעכשיו זה ביטול. מחכים עד ערב פסח בצהריים, אופן אוטומט, כל מה שאתם קנה הבית שלו, הכל בטל. אם יש לך חמץ פה, זה בטל. למה? כי עכשיו זה נהיה איסור ויותר. איסור ויותר בערב פסח, כמה זה? בטל ב-60. פסח עצמו זה. עכשיו הרמב״ם סובר שבערב פסח אפילו בערב לא בטיל. מהצהריים אפילו לא בטיל. כך סובר הרמב״ם. אז לכן הרמב״ם סובר שחוזר בניעור. זה לטעמי הזיל הרמב״ם. כי עכשיו זה יותר ויותר. מה שייך בזה ביטול. מתי תבטל אותו? בערב פסח בצהריים. שאז זה נהיה איסור ויותר. מיד, איך שנהיה איסור ויותר? אפילו באלף לא בטיל. צהריים, שאז יהיה איסור ויתר, ואז בטל ב-60. לרמב״ם, לא, איך שנהיה איסור זה אפילו בטיל. לכן חוזר בניעור לרמב״ם. תלוי בעוד מחלוקת. מה הטעם שאנחנו אומרים שחמץ בפסח אפילו באלף לא בטיל? מה הטעם של ההלכה הזו? אפשר להגיד, הטעם הוא דבר שיש לו מתירים. פסח זה חמץ. תחכה אחרי פסח, יהיה מותר. למה תאכל עכשיו בביטול? לכן, אפילו באלף, לא בטיל. זה הטעם של הרמב״ם. דבר שיש לו מתירים, אז כבר מערב פסח בצהריים, בחצות, כבר אז יש לו מתירים. למה תאכל אותו בביטול? חכה אחרי פסח, והכל יהיה מותר. כמו ביצה שנולדה ביום טוב, שאסורה באכילה, ואסורה גם בטלטול. אתה מערב אותה עם ביצים אחרות, אפילו באלף אינה בטלה. כי ביום טוב, הביצה הזו אסורה. בשבת, הביצה הזו אסורה. מוצא שבת, מוצא יום טוב, הביצה הזו תהיה מותרת. זה המושג של דבר שיש לו מתירים, ותערובת שלו אפילו באלף לא בטיל. הרמב״ם סובר, הטעם של חמץ אפילו באלף לא בטיל, בגלל דבר שיש לו מתירים.
אז לפי זה, כבר ערב פסח בצהריים יש לו מתירים. לכן, אפילו באלף לא מטיל. מרן פוסק כמו התוספות. תוספות קודמים, מה הטעם שחמץ לפסח ובאלף לא מטיל? מה הטעם? משום חומרה דחמץ. רבנו תם, שיטת המחי גאון, אריאז, הם סוברים חמץ לפסח בטל בשישים, כמו כל העשרים כולם. אין דבר כזה אפילו לא מטיל. הם חולקים. הבן אותם לא עשה מעשה, לא מלאו ליבו אותו מעשה כזה. הוא ככה היה דעתו, אבל לא עשה כך. תוספות שם, מסכת חולין, בדף צדיק זין עמוד א', דיבור מתחילה בערבה, יש שם כותבים שמה שלא בטל אפילו באלף, שום חומרה לחמץ. התורה אמרה, בא לראה, בא נמצא. כל מחמצת לא תאכלו. כרת היא כרת, יש כרת. יש כל מיני איסורים בחצי שיעור עשו בתורה, לא יאכל אפילו חצי שיעור. התורה החמירה בחמץ. רבותינו הלכו בעקבות התורה. גם הם החמירו. ולכן אמרו, חמץ בפסח אפילו בערב לא מתאים. לפי הטעם הזה, אז בערב פסח עדיין אין חומרה דה חמץ, אין בעל הרי בעל ימצא. חוץ מדעת רשי במסכים דבר, חוץ ממנו, כולם סוברים שבערב פסח אין לנו בעל הרי בעל ימצא בצהריים. אין. מתי יש בעל הרי בעל ימצא? בליל הסדר. מתי יש קראת? בליל הסדר. החומרה של החמץ מתחילה מהלילה. בלילה אני אומר, אפילו באלף לא בטיל. בצהריים, אין חומרה דה חמץ. בטל בשישים. זה מרן פסק כמו התוספות, זה לטעמי הזין. כמה שאתה אומר שזה טעם בגלל חומרה דה חמץ, אז מילא בטל בצהריים. בטל בצהריים, מילא לא חוזר בניעור. יש פה שלושה מרנים, מרן בסימן תף ממזיין סיב ד', מרן בסימן תף ממזיין לגבי ערב פסח שבטל, ודין של חוזר בניעור, שאמרנו עכשיו שזה לפי מרן לא חוזר בניעור. כן, שלושה מרנים, הכל טעמי האזין. קצת אולי קשה, לא כולם עדיין, כולם הבינו. לא משנה, שידעו מה עושים הרבנים בישיבות, מה עושים הכל, מה עושים. מלפילים, מקשים, מתרצים. התורה שלנו זה לא רק סתם קיצורי הלכות, אחר קיצורי הלכות. התורה שלנו זה עומק העיון. יש בעלי תשובה שחוזרים בתשובה, וחושבים ולומדים, חושבים ועוסקים בתורה, מתמידים, לומדים פוסקים, כמו בישיבת אור החיים, והם מצוינים, טובים מאוד. יש בעלי תשובה שרק חזרו בתשובה ולא לומדים, כל הזמן עסוקים בעבודה. אבל חושבים את עצמם, ממש כבעל. ככה אמר פלוני, אני חולק עליו. מי אתה שאתה חולק עליו? מה אתה חולק עליו? אני חולק עליו. תראה מה הגדלות של הרבנים. אדם צריך לדעת מי זה הגדולים, מה הגדלות שלהם, ואז ידע להתבטל כלפי הגדולים. לכן מדי פעם צריך להגיד משהו ככה קצת קשה, שאנחנו נתבטל כלפי הגדולים. אני אסיים עכשיו, אני רוצה שכל יום, כל שבוע, השיעור יהיה בערך מ-10 עד 11. ששעון קיץ לא רוצה יותר מדי להאריך. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.